יש איזה אחד. אברהם, אל תשגע אותי, תעשה לי טובה. יש איזה אחד. לא, זה לא, זה לא. לא, לא. זה אמיתי, ידי? תוריד, תוריד את זה בעריכה. יש איזה אחד, אמר לי, שטועים אני אשמע. ואני אשמע. ואני ידע, ויוודע לי. אבל זה אמיתי, אחרנוש? כל הטיקטוק על זה? אה, זה משוגע. אבל זה אמיתי, יש דבר כזה? אם אני אשמע ואני אשמע, כן? כן, כן, מישהו. יש דבר שמו, רק שלא ישמע. נראה לי שאתה שמעת את זה כמה פעמים אתה גבר עליך. אני שומע שיעורי תורה, ואם אני שומע שיעורי תורה, ומתוודא לי שיש שיעור תורה, אני בכלל לא בבעיה. אומר רבי נחמן, אדם שמרגיש בנפש שלו התמוטטות, מרגיש פתאום קרוב למוות, קרוב למיטה, בא לו למות, הוא אומר מיד, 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 ימחא כפיים. בקול גדול וממש לעשות רעש גדול ולמחוא כפיים. למה? אומר שני ידיים מחוברות, אסור לשים ביחד ידוע. למה? מביא את הדינים עליו. למה? ביד ימין יש מם, וו, ביד שמאל יש וו ותף. אותיות מוות. הוא אומר, ושאדם מוחא כפיים חזק, הוא ממתיק את כל המיטות, את כל הדינים, את כל הרעות. אז כולנו ביחד נשיר ביחד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא. אם אני אדע, ואני אדע, שלא באתם לשיעור תורה, ויוודע לי שלא באתם, אתם תהיו בבעיה חמורה. קהל קדוש בת ים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן.